וישכם לבן בבוקר, וינשק לבניו ולבנותיו, ויברך אתהם, וילך ויישוב לבן למקומו. ויעקב הלך לדרכו, ויפגעו בו מלאכי אלוהים. ויאמר יעקב כאשר רעם, מחנה אלוהים זה, ויקרא שם המקום ההוא מחניים. פרשת וישלח, פרק ל"ב, פסוק ד'. וישלח יעקב מלאכים לפניו, אל עשיו אחיו ארצה שעיר, שדה אדום. ויצב אותם לאמור, כה תאמרון לאדוני לעשיו, כה אמר עבדך יעקב, עם לבן גרתי, ואחר עד עתה. ויהי לי שור וחמור, צאן ועבד ושפחה, ואשלחה להגיד לאדוני, למצוא חן בעיניך. וישובו המלאכים אל יעקב לאמור, באנו אל אחיך אל עשיו, וגם הולך לקראתך וארבע מאות איש עמו. ויירא יעקב מאוד, וייצר לו, ויחץ את העם אשר איתו, ואת הצאן ואת הבקר, והגמלים לשני מחנות. ויאמר, אם יבוא עשיו אל המחנה האחת והיכהו, והיה המחנה הנשאר לפלטה. ויאמר יעקב, אלוהי אבי אברהם ואלוהי אבי יצחק, אדוני האומר אלי שוב לארצך ולמולדתך, ואתיבה עמך, קטונתי מכל החסדים ומכל האמת, אשר עשית את עבדיך. כי במקלי עברתי את הירדן הזה, ועתה הייתי לשני מחנות. הצילני נא מיד אחי מיד עשיו, כי ירא אנוכי אותו, פן יבוא והיכני אם על בנים. ואתה אמרת היטב אתיב עמך, ושמתי את זרעך כחול הים, אשר לא יספר מרוב. וילן שם בלילה ההוא, ויקח מן הבא וידו מנחה לעשיו אחיו. עזים 200 ותיישים 20, רחלים 200 ואלים 20, גמלים מניקות וביניהם 30, פרות 40 ופרים 10, אתונות 20 וערים 10. וייתן ביד עבדיו עדר עדר לבדו, ויאמר אל עבדיו, עברו לפני, ורווח תשימו בין עדר ובין עדר. ויצב את הראשון לאמור, כי יפגושך עשיו אחי, ושאלך לאמור, למי אתה ואנה תלך, ולמי אלה לפניך? ואמרת לעבדך ליעקב, מנחה היא שלוחה לאדוני לעשיו, והנה גם הוא אחרינו. ויצב גם את השני, גם את השלישי, גם את כל ההולכים אחרי העדרים לאמור, כדבר הזה תדברון אל עשיו, במוצאכם אותו. ואמרתם גם, הנה עבדך יעקב אחרינו, כי אמר אכפרה פניו במנחה ההולכת לפני, ואחריכן אראה פניו, אולי יישא פני. ותעבור המנחה על פניו, והולן בלילה ההוא במחנה. ויקום בלילה ההוא, ויקח את שתי נשיו, ואת שתי שפחותיו, ואת 11 ילדיו, ויעבור את מעבר יבוק. ויקחם, ויעבירם את הנחל, ויעבר את אשר לו. ויוותר יעקב לבדו, ויאבק איש עמו עד עלות השחר. וירא כי לא יכול לו, ויגע בכף ירחו, ותקע כף ירח יעקב בהאבקו עמו. ויאמר, שלחני כי עלה השחר, ויאמר, לא אשלחך כי אם ברכתני. ויאמר אליו, מה שמך? ויאמר יעקב. ויאמר, לא יעקב יאמר עוד שמך,
כי אם ישראל, כי שרית עם אלוהים ועם אנשים ותוכל. וישאל יעקב ויאמר, הגיד נא שמך, ויאמר, למה זה תשאל לשמי? ויברך אותו שם, ויקרא יעקב שם המקום פניאל, כי ראיתי אלוהים פנים אל פנים, ותנצל נפשי, ויזרח לו השמש, כאשר עבר את פנואל, והוא צולע על ירחו, על כן לא יאכלו בני ישראל את גיד הנשה, אשר על כף הירך עד היום הזה, כי נגע בכף ירך יעקב בגיד הנשה.